אנחנו יושבים בסעודת סיום חלק ט"ו ונלמד את האות האחרונה שנשארה לנו, אות רש כ"ט, וגם מה שאמרו עזר כי בימי הפורים נותנים לכל מי שפושט ידו. העניין הוא כי גבאי הצדקה של הוא היסוד, ובימי החול אשר הוא יסוד דזירנפין צריך לראות למי נותן צדקה. אבל אתה שהוא יסוד דהבה, הערה גדולה, אין להקפיד, לכל מי שפושט יד ידו נותנים. אומר בעל הסולם, בימי הפורים נותנים לכל מי שפושט. כוונה, כל מי שפושט את ידו לתת, נותנים לו מלמעלה. אבל מי שלא פושט את ידו לתת, לא נותנים לו מלמעלה. כי מבחינת המלכות, זה צמצום ב' נקראת מנעול. כי כאשר מופיע חוכמה, ואי אפשר לבטל את הפרסה, אז ננעלים השערים. ואז צריך להיות בהירה גדולה. בסוד הכתוב עובר על כפות המנעול. כפות מלשון כפייה. אבל הכפות האלה, שזה כמו כפות תמרים, עולים עד למעלה, עד למעלה עד בחינת הדעת, שהוא יסוד. כי הוא נועל על האורות שלא התפשטו ממנה ולמטה, כדי שלא יתאחזו בהם החיצונים. כי כל עוד שהאורות הם חסרי גר, דהיינו חוכמה, ללא חסדים, בסוד עטרת זהב גדולה, יש בהם אחיזה לחיצונים. כנ"ל בחלקים הקודמים. אמנם בעת שמתלבש ביסוד האבא, שהוא סוד עובר על כפות המנעול להיותו בסוד ארוך, דהיינו גר, ואין שום אחיזה לחיצונים באור הגדול הזה, על כן כל מי שפושט יד, נותנים לו. יד ימין, מבחינת החסדים שזה אברהם, מיר הדחיה, זה מרדכי, מין ימין הכלול ביוסף, שזה אור חוזר הנדחה. אם כך, מי זה מרדכי? מי זה הכוח הזה שגורם לגאולה? הכוח הזה זה אור חוכמה שמתגלה בחסדים. זה היכולת לגלות את החוכמה כי מתפשטים החסדים. בגלות הנברא נמצא בגלות מכיוון שיש לו השתוקקות גדולה, רצון גדול, אבל הרצון הזה לא יכול לבוא לידי ביטוי. ולכן אם הוא מגלה את הרצון שלו, אז החיצונים מיד מתאחזים בו. אז הוא צריך לנעול את הרצון שלו. ואם הוא נועל את הרצון ומשיג על ידי צומות וזרקתם, יושב בשער המלך ואומר אני רוצה להיכנס לשער המלך ויהי מה, ומוכן למסור את עצמי לכך. כמו שאברהם מסר את עצמו לכבשן האש, כמו שמשה רבנו בא לגאול את עם ישראל, כמו שמרדכי לא מוכן לוותר לאמן ולא משתחווה לאמן, כמו שיעקב קנה את הבחורה מעשיו. כך הנקודה הפנימית של האדם צריכה שלא לוותר ולומר, אני הולכת לקנות אצל האמונה בסוד חב הצלת, שהוא רואה שחבוי הצל ואותו הוא צריך להשיג. כי ההרגשה כשיש רצון עצמי חזק, כשאנחנו בגלות, כשאנחנו בחשכות, וישן האלוקה שלנו, אז יש לנו הרגשה חזקה שצריכים לקבל סיפוק עצמי. צריך לקבל אור לתענוג. הוא אומר, דווקא במצב הזה, לך תחפש אמונה, תהיה איש ימיני, כמו מרדכי, ואז אם תהיה כך, אז תוכל להתגלות החוכמה. אז מה זה מרדכי? האור שבא לגלות את אור החוכמה בעולם. ואז כשמתגלה החוכמה ומתגלה מטרת הבריאה, אז שום אור לא יכול, שום חיצונים לא, יכול, לא יכולים כנגדם. ולכן זה האור הגדול, וכל מי שפושט יד באופן הזה, אז נותנים לו כי ידו הימנית שמשיבה את כל הרצונות לבורא יתברך. בזה סיימנו את חלק ט"ו, ובעזרת השם, כאשר מסיימים כזה חלק, שכולו מדבר, רובו מדבר על התפתחות הנקבה, התפתחות הבריאה, השכינה הקדושה בעולם, שלפי ההתפתחות שלה, ככה יש עליה לאדם, כשהשיא הוא פורים, שהייתה הערה גדולה מאוד, שמזכירה מדרגת יחידה את התיקון של ביאת משיח. בעזרת השם נזכה שיבוא משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן. עם סיום חלק ט"ו, מתחילים חלק ט"ז. חלק ט"ז באותה א' אומר שלכל כל מדרגה יש לה פנימיות וחיצוניות, והמדרגה מתחלקת. הפנימיות, כל עולם אדם קדמון הוא בריח התיכון של כל העולמות, והוא מתחלק לפנימיות וחיצוניות. עד הטבור, גלגל תאבסג, זה פנימיות. מטבור ולמטה זה חיצוניות. גם החיצוניות הזאת, מטבור ולמטה, גם מתחלקת לפנימיות וחיצוניות. במקום החזה,
עד מקום החזה עולם מצילות ופנימיות. בריאה, יצירה ועשייה הם חיצוניות, כי הם למדת מפרסה. גם ביה מתחלקים לפנימיות וחיצוניות. בריאה היא פנימיות ויצירה ועשייה הם חיצוניות. ככה אומר בחלק באות א' ב' וגם מגדיל ומספר לנו שם גם עולם הניקודים. בהמשך חלק ט"ז נלמד איך אדם הראשון הוא פנימיות העולמות ורק הפנימיות היא מתקנת. כמו שהקו בא ומתקן את העיגול, ככה נשמת האדם בא ומתקנת את כל העולם, ורק בה יש את התנועה האמיתית, היא צריכה להתקן בחיצוניות, מתקנת רק אגב הפנימיות. זה מראה לנו שהתיקון האמיתי של האדם הוא תיקון פנימי, והחיצוניות מתקנת אגב התיקון הפנימי, העולם מתחלק לנשמות ועולם. והנשמות פועלות במסגרת הזמן, וזה נקרא השן, עולם שנה נפש, שזה התיקון של האדם, ובעזרת השם בחלק ט"ז, נלמד על היחסים בין העולמות לאדם הראשון, ואיך הוא צריך במסגרת הזמן, כדי להגיע לשבת, לתקן כך שנשמתו תהיה גם במדרגת שבת מצד הזמן, גם במדרגת האהבה השלמה מצד הנפש, וגם תהיה בעולם הצילות כך שהיא מחברת את כל בריאה, יצירה והציעה שהיא החיצוניות עם הפנימיות של עולם הצילות, וכל המדרגה הזאת מתחברת גם עם עולם אדם קדמון בסוד מתי רגלין ברגלין, ואז תהיה גאולה שלמה ויבולה מוות הנצח בעזרת השם במהרה בימינו, אמן ואמן. לחיים.